אבל הם רואים פלאש של אדום, הם הולכים פה, והוא קרא. זה שביעור פרש עצמות. אני לא יודעת. מה היא בודקת שהיא עושה ככה עם הרוח? קציות. איזה יופי. איזה יופי. עכשיו זה ציפור שכמעט אין הסימנים. זה זמר הידן. אני שומעת פה שמות של ציפורים שבחיים לא שמעתי עליהם. למי שיראה יותר ארוכה, למי שתנות יותר ארוכה. אז היא קצת כמו ככלי, וגם בהתנהגות שלה. איזה הוא סומר את השערות של הראש, את הנוצות של הראש. לא, לא ללטף אותה. הנשיקה שלה מאוד כואבת. Do you know the name in Hebrew? סבכי שחור כיפה. סבכי שחור כיפה.